תל השומר שיבא. כמדי שבוע, פעם בשבוע. אני הולך לקבוצה טיפולית של משרד הביטחון, במרפאת משרד הביטחון. מרפאת משרד הביטחון. בקבוצה חברים שהם הלומי קרב פוסט-טראומטיים מהשירות הצבאי, כולם מוכרים על ידי משרד הביטחון, ואני עדיין לא מוכר אחרי מאבק של 16 שנים בערך. ב-2003 הגשתי את הבקשה הראשונה להכרה בי. 2003, כמדומני במאי, זה החשבון, פחות או יותר 16 שנה. ואחרי זה יהיה לי טיפול פרטני, מידי פסיכולוגית, שהיא חלק מהמערך הרפואי של המרפאה של משרד הביטחון. והפסיכולוגית הזאת שוב תיתן לי להרגיש שעושים לי טובות. תגיד לי שאני בעיני הנכה צה"ל, כפי שהפסיכיאטר מאבחן אותי. פסיכיאטר שהוא גם פסיכיאטר שהוא אחראי על המרפאה של משרד הביטחון. לא מזכיר את השמות שלהם. לא הוגן. ובעיקר תנו לי להרגיש שעושים לי טובות שמטפלים בי. למרות ההכרה שאני מקבל מכל המערכת הרפואית על כך שאני פוסט-טראומטי מהשירות הצבאי, כשהפסיכיאטר שלי באחת מהשיחות שהיו לי איתו גם אמר לי שהוא מוכן להעיד שאני נכה מהשירות הצבאי. אני חוזר על זה, פסיכיאטר שמטפל בי, שהוא אחראי על המרפאה של משרד הביטחון, אמר לי בשיחה איתו שהוא מוכן להעיד שאני נכה מהשירות הצבאי. הוא כבר מטפל בי שנים רבות. ואני הולך לקבוצה הטיפולית הזאת, והמנחה הפסיכולוגית שמטפלת בי אחרי זה גם כן טיפול פרטני, תיתן לי להרגיש שעושים לי טובה כפי שהפסיכיאטר הזה נותן לי להרגיש. עושים לי טובות, אלק.